ישראל השלמה. ויאמר יהוה אל אברהם, צא מארצך וממלדך ומבית אביך אל ארץ אשר אראה אתכם, והעשה ממך גוי גדול וברכה, וגדל שמך, והיית לי ברכה, ואברך את המברכים אותך, ואקלל את המקללך, וברך בך כל משפחות הארץ. בראשית יב 1-3, ברוך הגוי אשר אלוהיו ה', והעם אשר בחר לנחלתו. תהילים 33-12. אותו היום קראת ה' ברית עם אברהם לעומר לזרעך נתתי את הארץ הזאת מנהר מצרים ועד הנהר הגדול נהר פרת, הקיני והקניזי והקדמוניים והקדמונים, החיטים והפרזיים והרפיים והאמורי והכנעני והגירגשי והיבוסי. בראשית ט"ו 18-21. ונתתי לך וזרעך אחריך את הארץ אשר אתה זר בה, את כל ארץ כנען לנחלת עולם, ואני אהיה להם לאל. בראשית יז 8, ויאמר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני יהוה, והירותי אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, בשם ה' אלוהים, ובשמי יהוה לא יחדתי להם. וכן הקמתי את בריתי עמם, לתת להם את ארץ כנען, ארץ עלייתם לרגל אשר היו גרים בה. שמות ו, ב' ד', אני ה' אלוהיך אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים לתת לך את ארץ כנען ולהיות לך לאל. ויקרא כף ה' 38. נה וסה, ולך אל הר האמורי, ואל כל המקומות הסמוכים אליו, במישור, בגבעות ובבקעה, ובדרום, ולצד הים. ארץ הכנעני ולבנון אל הנהר הגדול נהר הפרת. הנה נתתי את הארץ לפניכם. לכו וירשו את הארץ אשר נשבע ה' לאבותיכם אברהם יצחק ויעקב לתת להם ולזרעם אחריהם. דברים א', ז', ח', כי אם תשמרו את כל המצוות האלה אשר אני מצווה אתכם לעשות אותם לאהוב את ה' אלוקיכם ללכת בכל דרכיו ולדבק בו. ויגרש ה' את כל הגויים האלה מלפניכם, וירשו גבים גדולים וחזקים מכם. כל מקום אשר ידרכו בו כפות רגליכם יהיה לכם, מהמדבר והלבנון, מהנהר, נהר הפרת, ועד קצה הים יהיה חופכם. לא יכול אדם לעומד לפניך, כי יעמוד יהוה אלוהיכם את יראותכם ואת היראה מכם על קל הארץ אשר תדרוך אשר אמר לכם. דברים יא 22-25. אל ההר הזה עברים אל הר נבו אשר בארץ מואב אשר מול יריחו, והנה ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לנחלה, דברים למד ב' 49. ואחרי מת משה עבד יהוה ויהי, וידבר יהוה אל יהושע בן נון, שר משה, למור, משה עבדי מת, ואתה קום, עברו את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אני נתן להם. לבני ישראל, כל מקום אשר תדרוך בו כפות רגלך אשר נתתי לך אשר אמרתי למשה. מן המדבר והלבנון הזה ועד הנהר הגדול נהר פרת כל ארץ החתים ועד הים הגדול לקראת שקיעת השמש יהיה חופכם. לא יכול אדם לעומד לפניך קל ימי חייך, כאשר הייתי עם משה, כן אהיה עמך, לא אכשל ולא אעזוב. היה חזק ואומץ כי לעם הזה תחלק לנחלה את הארץ אשר נשבעתי לאבותיהם לתת להם. יהושע א' 1-6. להארצות אשר ירשו בני ישראל בארץ כנען אשר חילקו להם אלעזר הכהן ויהושע בן נון וראשי האבות שבטי בני ישראל. יהושע יוד ד' א', דוד היכה גם את הדידזר בן רחב, מלך צובה בצאתו לשחזר את גבולו בנהר הפרת. שמואל בית ח' 3, גם על הברית אשר קראת עם אברהם ועל שבועתו ליצחק, ויהי אותה את יעקב לתורה ולישראל לברית עולם למור,
אתן לך את ארץ כנען, את גורל נחלתך. כאשר הייתם מעטים, אפילו מעטים, וזרים בו, דברי הימים א' ת' ז' 16 עד 19, ויקד דוד את הדרזר מלך של צובה עד חמת, בהלו לבטר את שלוטו על נהר הפרט. דברי הימים א' י' ח' 3. אשר קראת את הברית עם אברהם, ושבועתו ליצחק, וישר אותו ליעקב לתורה ולישראל לברית עולם, לאמר לך אתן את ארץ כנען, גורל נחלתך, כשהיו איש מועט במספר, כן, מעט מאוד וזרים בו. תהילים 105-9-12. אשר היכה גבים גדולים, והרג מלכים חזקים, סיחון מלך האמורי ואוג מלך הבשן וכל ממלכות כנען, ונתן את ארצם למורשת נחלה לישראל לאמו. שמך יבה עד עולם, וזכרתך יהובה בכל דור. תהילים 135-10-13. ויהי בשנת ה-15 למגורי אברהם בארץ כנען, שהיא שנת ה-70 לחיי אברהם, ויראה האל אברהם בשנה ההיא ויאמר לו, אני הי אשר הוצאתיך. מאור כסדים לתת לך את הארץ הזאת לנחלה, אתה לכן לפניי, והיה שלמים ושמור את צוותיי, כי לך ולזרעך אתן את הארץ הזאת לנחלה, מנהר מצרים עד נהר הגדול פרת. ג'ישר יג 17 עד 18. כמסו וישוב אל יעקב ויעשה את כל אשר יעץ נביאות בן ישמעאל, ויקח אסב את קל העשר אשר ישתר יצחק, את הנשמות ואת הבהמה, את הבהמה ואת המכנסה. ואת קל המאוסר לא נתן דבר ליעקב אחיו, ויקח יעקב את קל ארץ כנען מנחל מצרים עד נהר הפרת, ויקח אותה לחזית עולם ולבניו ולזרוע אחריו לעולם. ואלה הדברים אשר כתב יעקב בספר לעומר, ארץ כנען וכל ערי החתים והחיויים היבוסי, האמורי, הפרזי והגרגשי כל שבעת הגבים מנהר. מצרים עד נהר פרת, ג'ישר למד זין, 24-27. ויהי אחר מות משה אמר היל יהושע בן נון לאימר קום ועבר את הירדן אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל והנחלת את בני ישראל. ארץ, כל מקום אשר תדרוך עליו כפות רגליכם יהיה לכם. ממדבר הלבנון ועד הנהר הגדול נהר פרת יהיה לכם גבול. ג'ישר 88-1-3. היומר אליו, אני יהובה אשר הוציאיך מאור הקשדים, לתתן לך את ארץ הכנעני, לרשה לעולם, והיה לך לאלוהים וזרעך אחריך. וביום ההוא קראת היי ברית עם אברהם לעומר. לזרעך אתן את הארץ הזאת מנהר מצרים ועד הנהר הגדול, נהר פרת, הקיני, הקנזי, הקדמוני, הפרזי. והרפאים, הפקורי והחיבי, והאמורי והכנעני, והגירגשי בהי, יבוסי, יובלים יוד דלת, 7-18. ונתתי לך ולזרעך אחריך את הארץ בה היית גר, ארץ כנען, לרשת אותה לעולם, ואני אהיה להם לאל. יובלים 3:10 אחר הצהריים. אמרתי אל יעקב אבי, בך ישחל יהובה את הכנעני, ויתן את ארצם לך ולזרעך אחריך. צבאת לוי ג' 10. ואחרי הדברים האלה יקום עליכם ה' בכבודו ובעצמו ישוע המשיח. אור הצדק,
ותשובו אל ארצכם. צוואת זבולון בית 32. ואחרי שהפטרתם והפטרתם, תשוב ומדעתם את ה' אלוהיכם, והוא ישיב אתכם אל ארצכם כחסד או רבו. צוואת נפתלי א' 30.